שלום לכולם, כאן פנינה סורסקי. אני רוצה להגיד לכם שהטיפים שאני נותנת לכם, שהם קשורים לעבודה תודעתית, להתפתחות האישית שלנו, לרוגע, לשלווה, וכמובן להתפתחות העסקית. זאת אומרת שזה מתאים לאנשים רגילים, במערכות יחסים רגילות, במהלכי חיים נורמליים, שיש בהם תקשורת בין אישית, התמודדות, איך לחזק את הביטחון עצמי ועוד, מצד אחד. מצד שני, הדברים מתאימים כמובן גם לעסקים. אני מאוד אוהבת לדבר במונחים עסקיים, במשימות, ביעדים, במטרות, בהגשמה, אבל זה חייב להיות פשוט שזור יחד עם עבודה תודעתית. אי אפשר אחרת. כל מסר שאני מתכוונת לתת, שנתתי ואתן, דברים שחוויתי, עברתי, ומכאן אנחנו בעצם נדבר על זה. אז המסר שיש לי היום לומר לכם נוגע אני אגע בכמה נקודות. דבר ראשון, משהו שחזרתי עליו הרבה פעמים, מה שמתמקדים בו הולך וגדל. זאת אומרת, הבחירה היא בידינו. פשוט חייבים לשים לב לזה. אני רואה, אני שומעת, אני מדברת עם אנשים, חווה את זה על עצמי, על הסביבה הקרובה, על אנשים שמדברים איתי. כמעט כולם מתעסקים במה שלא טוב, במה שלא מספיק, במה שלא הספקנו, במה שהיינו יכולים יותר. זה לא ייתן שום דבר. זה רק ילך ויגדל. אז מה שמתמקדים בו הולך וגדל, אנחנו היחידים שבוחרים במה להתמקד. אם תרדו לדקויות של העניין הזה, אתם פשוט תתפסו את עצמכם, תשימו לב במודעות איך זה פשוט קורה לכם במשך היום. קורה לכולנו. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו בעצם פוגשים במצבי תודעה שלנו. שוב, כמו שאמרתי, אני לא אומרת דברים שלא פגשו בי. אם אתה, נחשפנו, וזה לא משנה אם אנחנו בעלי עסקים או לא, מאמנים ומטפלים או נותני שירות אחרים, אם נחשפנו למשהו שהוא לא טוב לנו, למשל, לדוגמה, מישהו מדבר עלינו. אוקיי, אנחנו לא אוהבים את זה, כי הבן אדם הזה מדבר עלינו. איך זה יכול להיות שאני פוגשת את זה? הרי אנחנו אומרים שמה שבעצם אנחנו פוגשים זה מצבי תודעה שלנו. אז איפה אני מדברת על האחר? יכול להיות שאני, נגיד מישהו מדבר עליי, ייתכן ואני באמת לא מדברת עליו או על אחרים, יכול להיות שאני לא בטיפוס כזה, אבל אם בודקים את זה, אז מגלים שבעצם אני מדברת, אם אני ישרה עם עצמי ובעלת מודעות, אני אמצא את עצמי מדברת אולי על אחרים בתודעה שלי. אני חוזרת שוב, נגיד שלא נוח לי שמישהו אחר מדבר עליי, שמעתי שדיברו עליי, עושה לי הרגשה רע, אבל אני פוגשת מה? את מה שנמצא בתוכי. אבל נגיד שאני לא טיפוס שמדבר, אז איפה זה נמצא בתוכי? מן הסתם, אם נכנסים לעומק, זה נמצא בתודעה. זאת אומרת שאני יכולה להיות, אתה יכול להיות אדם שחושב על אחרים רע, או מדבר על אחרים, או מתדיין עם אחרים, או מדמיין, או מעלה אסוציאציות כאלה או אחרות, שגורמים לך בעצם לדבר במחשבה, בתודעה שלך, במחשבה על האחר. אז זה פוגש בחיים במצבים אחרים. לא תמיד זה חייב להיות במציאות זהה. אז אם בן אדם חווה משהו שהוא לא אוהב אותו, או לא טוב לו איתו, הוא תמיד צריך לחפש את זה בעצמו, כי זה נמצא בתוכו, ועליו לתקן את זה. רלוונטי לכל אדם, בכל תחום ותחום בחיים שלנו. אז זה היה הטיפ היום. אני מקווה שלקחתם עם זה ערך. אני אשמח שתכתבו לי כאן, איפה שאתם פוגשים את זה, בפוסט או ביוטיוב. תכתבו על זה תגובה, תכתבו מה לקחתם, ואיפה זה אכן פוגש אתכם. נשתמר.